צהריים טובים, אני קצת מצונן, אז אני כבר מתנצל מראש. אז קודם כל תודה לאזי שהזמין אותי ולהילה שארגנו את המפגש כאן. לי קוראים יורם, אני ראש המחלקה למדעי ההתנהגות. אני הצטרפתי לאוניברסיטה בערך לפני 5 שנים, ואני אספר לכם קצת על מחקר שעשינו לאחרונה, מחקר שהוא נושק לתחום של פסיכולוגיה ותקשורת. מאוד שמחתי שהזמנתם אותי לכאן. אני למעשה בוגר של תקשורת, התואר הראשון שלי הוא פסיכולוגיה ותקשורת באוניברסיטת תל אביב, כך שאני מרגיש מחובר לתחום. אנחנו בקשר טוב עם בית הספר לתקשורת, ואנחנו מעודדים שיתופי פעולה וניסויים משותפים. אני אספר לכם קצת על איזשהו מחקר, יותר נכון להגיד איזושהי סקירת ספרות שעשה אותה סטודנט בשם זאק גרבר. זה למעשה מחקרון קטן שמטרתו הייתה לקבל איזשהו מושג לגבי תחום חדש, תחום שאנחנו חושבים שהוא מלהיב בפסיכולוגיה. ואם ברמה הספציפית מעניינת אותי תקשורת, מכיוון שאני בוגר של תקשורת, ברמה הכללית יותר אני נמצא כאן מכיוון שאני מאמין שהפסיכולוגיה כפי שהכרנו אותה מתה, ואפשר להגיד באותה נשימה גם שהתקשורת הישנה שהכרנו מתה, וגם הנדסת תעשייה וניהול וכלכלה, ואנחנו נמצאים באיזשהו עיצומה של מהפכה, ואתם יודעים את זה מכיוון שאתם לומדים את הדברים כאן. אנחנו כפסיכולוגים מרגישים את זה תמיד באיזשהו עיכוב, ואני חושב שחשוב מאוד שאנחנו נסגור את הפער הזה, ואנחנו נתחיל לשים לב לכוח שיש לאינטרנט. אז אני מקווה שאני לא אחרוג מה-12 דקות, כי אני די בלחץ מזה. אני הולך לספר לכם קצת על הפרעה שנקראת ההפרעה דו-קוטבית. אני אספר לכם על שיטות טיפול חדשות שהולכות ומתפתחות עכשיו. הדברים הם חדשים לגמרי. המחקרים הראשונים שאני אדבר עליהם התחילו סביב שנת 2009, ואלה מחקרים שעוסקים בשיטת טיפול שמשלבת את האינטרנט כאיזשהו כלי לתת מידע וללוות את המטופלים. ואנחנו לקראת הסוף, אני אספר לכם קצת על הידע המועט שיש לנו לגבי השיטות טיפול האלה, על היתרונות שלהם, על המגבלות שלהם, וקצת איזשהו מבט קדימה. מהי ההפרעה הדו-קוטבית? ההפרעה הדו-קוטבית היא הפרעה שידועה גם בשם מניה דיפרסיה. זו הפרעה קשה, זו מחלה פסיכיאטרית קשה, היא אחת משלושת המחלות הפסיכיאטריות הקשות, יחד עם סכיזופרניה ודיכאון, וזו מחלה שמאופיינת בעצם בגלים, בתנודות משמעותיות, החל ממצבים של דאון, מצבים של דיכאון עמוק, מצבים שבהם אנשים יכולים לנסות להתאבד, מאושפזים הרבה פעמים, עד למצבים של מניה, שאלה הם מצבים שבהם הבן אדם באיזשהו היי, הבן אדם יכול במשך ימים שלמים, שבועות לפעמים, לא לישון, להיות פעיל מאוד, פעיל מכל הבחינות, עד לפעמים לאיזשהו מצב שהחשיבה שלו מאוד לא מאורגנת, מאוד לא מסודרת, עצבני מאוד. המצב הזה יכול להיות הרסני לא פחות ממצבי הדיכאון. אנחנו יודעים שלא מעט אנשים באוכלוסייה, 1.3 באוכלוסייה בערך, חולים בהפרעה דו-קוטבית. אנחנו יודעים שזה מקום משמעותי לנכות ולמגבלות, ואנחנו יודעים שהמחלה הזאת היא כרונית. אם לפני בערך 100 שנה אנחנו חשבנו שזו איזושהי מחלה שבה הבן אדם, בסדר, לפעמים הוא בדיכאון, לפעמים הוא במניה, אבל באמצע הוא בסדר, הוא יכול לעבוד ואין שום בעיה, היום יש לנו איזושהי ראייה יותר מציאותית על הדברים. אנחנו יודעים שגם בשלבים האלה אנשים, חלקם הגדול, מתקשה לתפקד. יש להם בעיות בעבודה, יש להם בעיות אחרות, בעיות של זוגיות, משפחה, יש להם בעיות חשיבה גם. מה אנחנו יכולים להציע להם? אנחנו יכולים להציע להם טיפולים לא רעים. אתם בטח שמעתם על טיפול שנקרא ליתיום. זו בעצם איזושהי תרופה שאפשר לקרוא לה תרופת פלא. סוג של מלח פשוט. לא מלח שיש לכם אצלכם במטבח, אבל מלח פשוט שבעצם מטפל בחלק משמעותי מהמטופלים. אבל לא בכולם. יש לנו עדיין אחוזים די משמעותיים שאנחנו לא מצליחים לטפל בהם באמצעות שיטות הטיפול הקיימות. אשפוזים, טיפולים פסיכולוגיים וכדומה, יש להם מגבלות ובעיות שונות. בין היתר, אחת הבעיות היא עלות גבוהה, ודבר נוסף זה סטיגמה. אנשים שיש להם סטיגמה לא רוצים
לשמוע על המחלה, הם לא רוצים ללכת לפסיכולוג, הם לא רוצים להתאשפז, וזו בעיה די משמעותית. אחת השיטות טיפול החדשניות יותר שהתפתחו נקראת psycho-education, אני אקרא לה בקיצור PE, אתם יכולים לקרוא לזה הטיפול החינוכי-פסיכולוגי, פסיכולוגי-חינוכי, והרעיון הוא מאוד מאוד פשוט, אנשים ירגישו יותר טוב, אנשים יבריאו יותר טוב, כאשר אנחנו ניתן להם מידע על המחלה. והמחלה הזאת היא דורשת הרבה מאוד מידע. אתה צריך לדעת, למשל, לזהות את התסמינים שלה. אתה בריא, הכל בסדר, פתאום משהו משתנה, אתה פתאום מתעורר קצת יותר מוקדם, אתה פתאום צריך קצת פחות שינה, אתה פתאום מתחיל להרגיש קצת מאושר מדי, זו מתחילה להיות בעיה, אתה צריך לדעת לזהות את זה, והרבה פעמים הדברים הם אינדיבידואליים. בנוסף לזה, אתה צריך לדעת על תרופות, האם יש להם תופעות לוואי, אם אין להם תופעות לוואי, חבר שלי אמר לי שזה מסוכן, יש הרבה מאוד מידע, כולל מידע חוקי וכדומה, אם אנחנו ניתן את המידע הזה לאנשים, אנשים יתפקדו טוב יותר. ואנשים מתפקדים טוב יותר כאשר אנחנו נותנים להם את המידע הזה. אנחנו יכולים לתת את המידע הזה, לעשות את השיטה הטיפול הזאת, psycho-education, בכל מיני דרכים. אנחנו יכולים לשבת, אני כדרך אגב פסיכולוג שיקומי, לא אמרתי את זה קודם, אני כפסיכולוג שיקומי, אני יכול לשבת עם האנשים, אני יכול לתת להם את המידע הזה, אחד על אחד, ואני יכול לעשות את זה בקבוצה. בקבוצה בדרך כלל יש מודולות. אתה עובר עם אנשים על נושאים מסוימים, ויש איזשהו דיון, ואני אגיד לכם שהשיטות האלה הן טובות. יש לנו הרבה מאוד מידע שהשיטות האלה הן יעילות, הן עוזרות, לאנשים יש פחות אשפוזים, אנשים מרגישים יותר טוב, אנשים מרוצים מהם. דבר נוסף, אני רק יוסיף שבאופן כללי הגישות האלה מבוססות על איזושהי תפיסה של פסיכולוגיה חיובית. זו תפיסה מודרנית יותר שאומרת, אנחנו לא נדבר איתכם על החולשות, על הבעיות שלכם, אנחנו גם נדבר על זה, ואנחנו נדבר איתכם הרבה מאוד על היכולות שלכם, על החוזקים שלכם. מי שביניכם מכיר סטודנטים שלנו פה בפסיכולוגיה שיקומית, יודע שיש כאן דגש מאוד מאוד גדול בפסיכולוגיה שיקומית, על חוזקות, על יכולות, מה אתה מסוגל לעשות. בהקשר של ההפרעה הדו-קוטבית, יש כמה דברים ייחודיים, ואני חושב שאני קצת הזכרתי אותם, בין היתר יש לנו בעיה עם adherence, יש בעיה עם בעצם לקיחת תרופות לאורך זמן, היענות לטיפול. אנשים באים בדיכאון, מטופלים, יוצאים החוצה, הם מרגישים טוב והם מסיקים לקחת תרופות. זה לא רק שהם לא זוכרים איך הדיכאון, הם זוכרים הרבה פעמים איך המניה. הם זוכרים את התקופה הזאת שהם היו פעילים ויצירתיים והם עשו וכדומה. לא זוכרים לפעמים את התקופות שהם מושפזו בעקבות כספים שהם בזבזו או בעיות אחרות, הם זוכרים את הקטעים היותר מהנים והם מפסיקים לקחת תרופות. אני כבר הבראתי, אני לא צריך את זה, זו מחלה כרונית, אתה לא יכול לעשות את זה. כדרך אגב זו בעיה, כי אנחנו יודעים שאנשים שמפסיקים את התרופות הרבה פעמים מחמירים, והרבה פעמים התרופות בפעם השנייה כבר לא ישפיעו עליהם כמו קודם. ודבר נוסף שכבר הזכרתי קודם זה לזהות את התסמינים מוקדם. אלה כמה מאפיינים שהם ייחודיים להפרעה הדו-קוטבית. דבר נוסף זה שהאנשים האלה הרבה פעמים יש להם יחסית יכולות, יש להם בעיות חשיבה, אבל יחסית יש להם יותר יכולת ליהנות ממידע. בניגוד למשל לחולי סכיזופרניה שהמצב שלהם הרבה יותר קשה, והרבה יותר קשה להם ליהנות ממידע שאתה נותן להם. למשל לא זוכרים טוב דברים. אבל יש מגבלות לשיטה הזאת. השיטה הזאת היא של הפי, למרות שהיא מאוד מוצלחת, היא עדיין דורשת מאנשים לבוא, להשתתף בקבוצה, להיחשף. זה דורש פסיכולוג שלוקח הרבה כסף, לא ממש, אבל נגיד, אבל זה עולה כסף. אז מה עושים? התשובה היא האינטרנט. ואנחנו נמצאים בדור שבו בעצם האינטרנט הופך להיות כלי אינטגרלי ברפואה. מי שהלך לבית חולים יכול לראות תועמלניות תרופות, אשתי כדרך אגב מתעסקת בתחום, מסתובבות עם אייפדים ומראות מידע מחקרים לרופאים על אייפדים. ובתחום הזה יש לנו את ה-PE, את השיטת טיפול הזאת שהיא מבוססת אינטרנט. וזה רעיון גאוני כשחושבים על זה. אתה יכול להיכנס לאינטרנט, לשים איזשהו לוגין, להיכנס בפרטיות, בוא נקווה, ולראות מידע, אתה יכול לראות צילומי וידאו, אתה יכול לראות אנשים מדברים על עצמם, בין אם הם חולים אמיתיים או שחקנים שמשחקים חולים, ואתה יכול לעשות עוד כמה דברים שאני תכף יראה לכם. יש כמה שיטות שכאלה, אני תכף אפרט עליהם, ואתם יכולים לראות כאן כמה דוגמאות. כאן אתם יכולים לראות למשל את Beating Bipolar, שאני תכף אזכיר אותה, וכל אחד יכול להיכנס ולעשות איזשהו תרשים של חייו, לבריאות.
יש כאן למשל אירועים של ירידה, אירועים של דאון, אתם רואים כאן, כאן כדרך אגב כתוב שהיא קיבלה טיפול אנטי-דיכאוני, החלה טיפול אנטי-דיכאוני, השתפרה, קופצת די מהר לאיזשהו מצב של מניה והיא הושפזה כאן בשלב העליון, ואתה יכול לעשות איזשהו גרף של החיים שלך. זה דבר מאוד מאוד חשוב, מכיוון שזה עוזר לאנשים להבין בעצם, תשמעו, אני לא סבבה, יש לי תקופות רעות, יש לי תקופות טובות, אבל יש לי מחלה. אפשר לראות שתקופות משמעותיות בחיים היא לא נמצאת בנורמה. לא נמצאת בנורמה. דבר נוסף שאתם לא רואים כאן למטה זה למשל מידע כללי לגבי תרופות. איזה שיטות טיפול יש לנו? יש לנו שלוש, יש לנו בבדיקה שאנחנו עשינו, אנחנו בעצם עשינו איזושהי סקירה של שיטות טיפול, 11 מחקרים מצאנו, רובם כדרך אגב ראשוניים מאוד, רובם רק מציגים את השיטה, את הפרוטוקול. אני לא ידעתי למשל, אפשר לפרסם מאמרים רק עם פרוטוקול, זה מה שאני הולך לעשות, כאילו יש איזה 8 מאמרים כאלה, אז אני גם הולך לעשות את זה. ויש לנו 3 מאמרים בלבד שמראים, מדברים בעצם על השיטות. אז ככה, יש לנו כמה דברים, יש לנו beating bipolar, יש לנו mood tracker, mood tracker כדרך אגב מאפשר לך לעקוב אחרי מצב הרוח שלך, ויש לנו recovery road, כל אחת מהם עם איזשהו דגש קצת שונה, כל אחת מהם משלבת אספקטים, בכולם יש מידע, מידע בכתב, רובם משלבים צילומי וידאו, תסריטים שאנשים מספרים את סיפורם, יש להם צ'אטים, פורומים, ודבר מאוד חשוב זה בעצם האפשרות שלך לעשות איזשהו מעקב אחרי מצב הרוח שלך, ולמשל במקרה הזה של recovery road אתה יכול לדבר באנונימיות עם אנשים אחרים ואתה יכול לקבל מידע, הפסיכיאטר שלך מקבל את המידע. וזה בעצם העתיד, הרעיון הזה האינטראקטיבי, שאתה יושב עם אפליקציה, כדרך אגב יש אותם לאפליקציות, אני לא יודע אם אייפון, אנדרואיד ראיתי, אתה יכול לשבת, הפסיכיאטר שלך מקבל איזשהו אס-אמס, החולה שלי עכשיו במצב מאני, צריך לצאת מהישיבה ולטפל בזה. אז אלה שלושת המאמרים, ואם אני אעבור עליהם, אין לי מספיק זמן, אתם תראו שאנחנו רואים כאן שיפור בדברים מסוימים, למשל המחקר הראשון מראה שיפור מודסט, כמו שהוא כותב את זה ככה, באיזשהו כלי עם שם מאוד מאוד ארוך, שבגדול זה בעצם כלי של איכות חיים של ארגון הבריאות הבינלאומי העולמי, והוא מראה איזשהו שיפור מסוים באספקטים פסיכולוגיים, כאן יש לנו איזשהו שיפור בשליטה, תחושות שליטה, ירידה בסטיגמטיזציה וכדומה, נראה מרשים יחסית, פחות מרשים כשאתה רואה בעצם כמה כלים הם השתמשו, הם השתמשו בהרבה מאוד כלים, ומקבלים תוצאות בכמה דברים. למה? אנחנו לא יודעים, יש מעט מאוד מחקרים, אז אין לנו מספיק מידע, נראה שיש יעילות, אנחנו יודעים שהתוכניות היותר קונבנציונליות יעילות, בהחלט יעילות, האם זה אומר שהכלי הזה לא, הכלים האלה לא מאוד יעילים? אנחנו לא יודעים מספיק, חלק מהבעיה זה שההשוואה, הביקורת היא לשיטות שהן לא רעות בכלל. שיטות שנותנות מידע, לא בדיוק בתצורה המאוד נוחה של, של הכלים האלה, אבל עדיין שיטות לא רעות. דקה, כמה מגבלות, יש כמה מגבלות שהמחקרים האלה מלמדים אותנו. דבר ראשון, צריך ידע במחשבים ובאינטרנט, גישה למחשבים, לחלק מהחולים פסיכיאטרים אין, אבל זה בהשתפרות. יש לנו כאן עדיין בעיות טכניות, האתרים האלה לא מאוד מאוד ידידותיים, וכמו שאמרתי קודם, אין לנו מידע, אין לנו מידע, האם זו שיטה טובה לאנשים שחלו בפעם הראשונה? כנראה לא, כנראה הם צריכים קצת להבשיל איזושהי הבנה שכן הם חולים, ואנחנו, אין לנו מספיק מידע על יעילות. זה כנראה העתיד, זה לא יחליף את הפסיכולוג, זה לא יחליף טיפולים קבוצתיים, אנשים עדיין יושפזו, אבל כנראה העתיד הוא באמת בשילוב של השיטות האלה, האינטרנטיות האלה, שיטות שהפכו להיות יותר ויותר מתוחכמות, יותר ויותר כניסה לפלאפון שלך, לסלולרי. למשל יש כיום שתי חברות סטארט-אפ שאני מכיר, שמה שהן מתעסקות זה בניתוח קול וניתוח מידע. אתה יכול, זה נורא מעניין והייתי שמח לעשות מחקר בנושא הזה. אתה מוריד את האפליקציה, אנחנו עושים ניתוחים, אנחנו, מי שעושה מיליונים על האפליקציות האלה, בעצם מנתח את הקול שלך, את השיחות שאתה עושה, את המיקום שאתה נמצא, ונותן מידע רגשי. אנחנו יודעים מתי אתה בדיכאון, כי אתה לא פעיל כמו בעבר, מתי אתה במניה, כי אתה כנראה מתרוצץ, רץ בין ראשון לתל אביב. ודבר נוסף זה כנראה הנושא הזה אינטראקטיבי, קשר ישיר עם הפסיכיאטר שלך, עם פסיכולוג שלך,
לא יודע אם זה טוב למטפלים, זה כנראה טוב למטופלים, וזה יהיה מאוד מאוד מעניין לראות את זה בהמשך. אז קודם כל היה נחמד, עמדתי בזמן, בסדר, אז אני רגוע. שאלות? טוב, השאלה היא שאלת ריימן. מהתפיסה שבדרך כלל חושבים עליה, כשחושבים על טיפול פסיכותרפויטי בשיחות, מאוד מאוד חשוב שם הרפורט, הזיקה בין המטפל והמטופל והאפשרות באמת לתת משוב מיידי ולהבין את הבן אדם ולשים לב לתנועות גוף שלו ולדבר איתו ולתת לו תחושה שמבינים אותו ומקברים אותו וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו פה אתה מדבר על מדיום שהוא מטבעו קר מאוד, שהוא מטבעו מרוחק מאוד, ועל פניו זה נראה כמו איזו הכרעה של מינים בשאינו מינו, ואני שוב אומר את זה מפרספקטיבה של ריימן, ויכול להיות שאמרתי שטות מוחלטת. לא, זו נקודה חשובה באמת. מחקר אחד הראה פה שהשילוב של אינפורמנט, ברגע שיש לך אדם נוסף שמתקשר אליך, שואל אותך, למה לא נכנסת השבוע? בדרך כלל המודולות האלה בנויות כך שאתה נחשף ל... מידע באופן הדרגתי, לא בבת אחת, אלא כל שבוע נפתח לך איזשהו מידע נוסף. הבעיה המרכזית היא דרופאוט, אנשים עוזבים, אנשים עוזבים. כנראה חלקם, ואנחנו, יש כאן מחקרים מחותנים, חלקם כי הם מרוצים, חלקם כי הם חולים מדי, חלקם מכל מיני סיבות. ברגע שאתה מוסיף את האדם הנוסף הזה שמתקשר, וזה הרבה פעמים חולים אחרים במצב יותר טוב, זה מאוד מאוד משפר את ההיענות. דבר נוסף שאני יכול להגיד שהוא מעניין זה שלמשל אנשים התלוננו שהצילומים שיש, יש שם סרטוני וידאו, חלקם היו שחקנים, אמנם שחקנים שעשו, מה שהם אמרו זה דברים שחולים אומרים, אבל ההרגשה שלהם הייתה שזה לא אותנטי. אז אנשים כנראה מחפשים איזשהו קשר בין אישי, והרעיון הוא באמת, זה אתגר איך לשלב את זה. כנראה הכיוון הוא איזשהו שילוב, אתה תיכנס לתוכניות האלה, אבל עדיין יהיה מישהו שיעקוב, יתקשר אליך, ישאל מה שלומך, אולי פעם במפגש עם הפסיכולוג, אני מקווה שעדיין יהיה עבודה לפסיכולוגים ככה, אחרת אני באמת בבעיה. הנושא הזה של טלמדיסין הוא מאוד מעניין, ואני חושב שבאמת אצלכם, ואני חושב שיש לכם אנשים שנוגעים בתחום. זה תחום שהוא מאוד מאוד מעניין, מאוד מאתגר מבחינות אתיות. יש כאן בעיה במובן הזה שאנשים שעושים את זה זה אנשים כמוני, אנשים פסיכיאטרים וכדומה, אנשים שבגדול אין להם מושג בתקשורת. זה בדיוק הסיבה שאני נמצא כאן, כדי לעודד שיתופי פעולה. למשל, אני הייתי נורא נורא רוצה לקלוט, אם היה לי כסף או אין לי, איש אפליקציות. כדי לעשות את הדברים, יש לנו כאן, מיכאל נמצא כאן מהנדסת עשייה וניהול וגם בועז. הרעיון הוא לשלב אנשים אצלנו שהם נוגעים בתחום. זה אחד הסיבות, כדרך אגב, שאנחנו עובדים הרבה מאוד להקמה של מכון למדעי המוח. אנחנו מאוד מאוד רוצים שיהיה כאן מבנה שיאחד את כל האנשים, ויהיה פה חוקרים מתקשורת, ויהיה בו אנשים מהנדסת עשייה וניהול וכלכלה וכדומה, וכולנו נשב ביחד ואנחנו נעשה אפליקציות, נמכור אותם, נהיה מיליונרים וזהו, והחיים טובים. כן. זה החזון, זה החזון. אם עוד 10 שנים אני לא באריאל, אז כנראה החזון יסתדר. כן. מיכאל? לגבי אינטרנט וקשר בין אישי בין אנשים. הבחנתי באנשים שיצרו חברויות באינטרנט, דרך פורומים למיניהם, פייסבוק וכן הלאה, והחברויות האלה הפכו לחברויות מאוד הדוקות, שמעוררות הרבה... אמוציות ולמעשה החברויות האלה הן לא מציאותיות בהרבה מקרים, או אולי אפילו לא נכונות, ואולי אפילו אנשים שהם לא חזקים מבחינה נפשית יכולים להיפגע מחברויות כאלה. נכון, אוקיי, אז יש כאן כמה דברים. כן, אז קודם כל כן, יש עכשיו את כל קטפיש, נכון? זה... יש כאן שאלה לגבי אוכלוסייה שהיא אוכלוסייה מוחלשת, של אנשים שהם באמת נמצאים במצבי רוח תנודתיים מאוד, אולי אפילו במצבים מסוימים בלי איזושהי יכולת שיפוט, והשאלה היא באמת מה הקשר הזה יוצר, האם הם פגיעים יותר וכדומה. הבעיה למעשה שאנחנו רואים יותר זה הבעיה של סטיגמה, אנשים פשוט מפחדים.
אנשים לא נעזרים הרבה, לא חושפים את עצמם וכדומה. אז מהבחינה הזאת יש יתרון לאינטרנט כי הוא מאפשר אנונימיות, אבל אנחנו לא יודעים מספיק בדיוק איך האנשים האלה מתפקדים בספירה של האינטרנט. זה שאלה מעניינת. אנחנו לא יודעים הרבה על האינטרנט עדיין. אנחנו לא יודעים הרבה על אינטרנט, וחלק מהבעיה היא שבאמת יש איזשהו נתק בין אנשים מהתחום של תקשורת ואנשים מהתחום הפסיכולוגי. אז רק נדע בהמשך. יש כאן שאלות אתיות גם, לא פשוטות. חשיפת מידע, פגיעות באינטרנט וכדומה. טוב. אני חושב שסיימנו. תודה רבה.